לא, אני רוצה את הציוד שלי, זה אוהל שלי, פרטי שלי, רוצה אותו. אחד הפקחים, הוא בא לקח לי את זה מהיד, הרביץ לי עם הקל. כן, כן, אני רוצה לקחת את ה... בוא נעזור. בוא'נה, הם חופשים לשוטרים או שהם מהפקחים? אותו מדהים. בוא'נה, אפשר להתשוט. רגע, רגע, חכה, יש לו דברים אישיים. זה הפרנסה שלי, הלו. זה ברזל, זה ברזל. אני מפנה, אני מפנה, אבל אני לא מכונה, אני בן אדם. רגע, חבר, אתה רוצה להזיז את הדברים, או לא? אני מזיז, אני... אנחנו, אחרת אנחנו עוזרים. זה יפול, זה יפול, זה יפול. איפה הברזל? הנה, לך שם, הפוך את הגלה, לך שם. זה אתה רוצה לקחת את זה? לא, הברזל זה פרנסה. תקבל את הברזל. תקבל את הברזל, נו, אני אומר, תקבל את הברזל. All my things is there. Please take my things get back. Please. רגע, יביאו לך את הציוד. תירגע, יביאו לך את הציוד. תירגע.
פנימית! תגיד לו לציוד המשרד, אל תיתן לו לציוד. I have all my bed, they steal my money, they steal my house. Look, this is Israel today. Look what they do to people like us. I was always friend from Israel. Look what they do. I'm here because it's for democratic and social movement of Ben Gurion, of Herzl, of all the people from Warsaw Ghetto who die. יש שם גם דגל ישראל, אז תוזר גם פח הזה ולקחת את זה יחד. דגל ישראל, אני אמרו לך. כל הכבוד.